בואו נראה, שאלה בטריגונומטריה, 5 יחידות. זה מתוך הספר ארכימדס, שהוצאת ארכימדס. טוב, יש לנו משולש, בואו נראה מהנתון. נתון ש-BD חוצה זווית. רגע, בואו נוסיף פה עוד משהו, זה בסעיף ב'. BD חוצה זווית. אני תמיד כשאני שומע BD חוצה זווית, או שומע, סליחה, חוצה זווית, אני נזכר במשפט חוצה זווית, לזכור. זה חלקי זה שווה AD חלקי DC. יכול להיות שלא נעשה בזה שימוש, אבל תמיד לזכור את זה, שיקפוץ משפט חוצה זווית. אז הזווית הזו שווה לזו, כי זה BD חוצה זווית. נתון שזווית ABD היא אלפא. הזווית הזו אלפא, אז גם זו תהיה אלפא, כי זה חוצה זווית. נתון זווית BAD זה בטא. זו בטא. צריך למצוא בסעיף א' את היחס באמצעות אלפא ובטא לבטא את היחס BC חלקי AB. BC חלקי AB. אז בואו נראה. אנחנו נעשה סכום זוויות במשולש. קודם כל נבטא את הזווית הזאת. זה סוג של דברים בסיסיים. אז זה 180 מינוס, אני אשים את זה בסוגריים, שני אלפא ועוד בטא. 180 פחות זה ועוד זה. שני אלפא פחות בטא זה הזווית הזו. עוד משהו שאמרו ולא ציינתי עכשיו, AC זה M. AC זה M, מסומן באות M. הגודל שלו זה M. טוב, אז שלב ראשון שאני מחפש יחס בין BC ל-AB, הנה זה מה שאומר לי משפט חוצה זווית. BC חלקי AB שווה לזה חלקי זה, אבל זה לא עוזר במקרה הזה. אני אבטא את BC ואני אבטא את AB. למה אין לי בעיה עם זה? כי אני רואה, אני מתבונן במשולש, יש לי את כל הזוויות, יש לי את הצלע, אומנם זה פרמטרים, אבל יש לי. אז בואו נראה, בואו נעשה משפט הסינוסים במשולש AB. ABC. נתחיל מ-BC. נתחיל מ-BC. BC חלקי BC חלקי סינוס בטא שווה ל- AC, שזה M, חלקי סינוס הזווית הזו, סינוס 2α. אז אני כופל סינוס בטא בזה, וקיבלתי BC שווה M סינוס בטא חלקי סינוס 2α. יכול להיות שבהמשך אני אפרק את זה לפי זהות של זווית כפולה. אז זה BC. בואו נמצא, נבטא יותר נכון, גם את AB, על פי משפט הסינוסים במשולש ABC. AB חלקי סינוס הזווית שממול. עכשיו בואו נדבר, נשים את זה בצד רגע. סינוס 180 מינוס 2 אלפא ועוד בטא. על פי הזהות של, יש זהות שאומרת שסינוס 180 פחות x שווה סינוס x. בואו נרחיב את זה יותר. סינוס של משהו, משהו, אפילו זה ביטוי, שווה לסינוס 180 פחות המשהו. סינוס משהו שווה לסינוס 80 פחות משהו. פחות אותו משהו. אז בואו נסתכל פה. סינוס 180 פחות משהו שווה לסינוס המשהו עצמו. שווה לזה. אז במקום לעשות AB חלקי סינוס 180 פפפפם, נעשה סינוס הביטוי שווה M חלקי סינוס 2 אלפא, משפט הסינוסים. ומפה אנחנו נחלט סט AB, נבודד אותו, נכפול את זה בזה, וזה יהיה שווה AB. M כפול סינוס 2 אלפא ועוד בטא חלקי סינוס 2 אלפא. בואו נראה מה רצו מאיתנו, את היחס BC חלקי AB. זה חלקי זה. אז בואו נעשה את זה. BC זה M סינוס בטא חלקי סינוס 2 אלפא, וכל זה חלקי AB. M סינוס 2 אלפא ועוד בטא חלקי
סינוס 2 אלפא. בואו נסתכל מה קורה פה. זה לפי כלל האוזן, זה עולה לפה וזה עולה לפה. מה יקרה? זה יעלה לפה. M מתבטל, מצטמצם. זה יעלה לפה, סינוס 2 אלפא מצטמצם עם סינוס 2 אלפא. מה קיבלנו? שהיחס הזה, סינוס בטא חלקי סינוס 2 אלפא ועוד בטא. סינוס בטא חלקי סינוס 2 אלפא ועוד בטא. זה היה סעיף א'. בואו נעבור לסעיף ב'. בסעיף ב', בואו נראה. נתון, יש עוד נתון. אלפא שווה 30 מעלות. נתון שאלפא שווה 30 מעלות. ו-BC, אלפא שווה 30. BC שווה לפעמיים AB. צריך למצוא את בטא. את זווית בטא, את הזווית הזו. אז בואו נסתכל רגע, אנחנו כבר יכולים למחוק פה את אלפא, או שנשאיר. אחר כך נראה. נשאיר את זה, נציב איפה שצריך. בואו נראה, BC שווה 2AB, זה נתון. בואו נחלק ב-AB. קיבלנו ש-BC חלקי AB שווה 2. היחס בין BC ל-AB חלקי 2. ואני זוכר שבסעיף א' מצאנו את היחס. BC חלקי AB זה סינוס בטא חלקי סינוס 2 אלפא ועוד בטא. מה אומרים לי שהיחס הזה שווה ל-2? טוב, בואו נציב מספרים. סינוס בטא חלקי סינוס 2 אלפא זה 2 כפול 30, זה 60. ועוד בטא שווה 2. אני אכפול בזה, אני לא אוהב מכנים. סינוס בטא שווה 2 כפול סינוס 2, סינוס 60 ועוד בטא. בסדר? הגענו לדבר הזה. בואו נזכר רגע. יש לנו פה חיבור בין שתי זוויות. יש זהות שאומרת, אני לא אשתמש באלפא ובטא, אשתמש ב-X ו-Y כדי שלא נתבלבל. כשיש לנו סינוס X ועוד Y, זה בעצם סינוס X כפול קוסינוס Y ועוד, והפעם עושים הפוך. סינוס y כפול קוסינוס x, או שרושמים קוסינוס x, כאילו הופכים את זה קוסינוס x, סינוס y, אבל זה אותו דבר. בסדר? ככה מפרקים חיבור של שתי זוויות וסינוס. סינוס של חיבור של שתי זוויות מתפרק בצורה הזו. זה מה שאנחנו נעשה פה. סינוס בטא שווה 2, 2 יחכה בחוץ. מה אמרנו? סינוס 60 ועוד בטא, זה אומר סינוס 60 כפול קוסינוס בטא ועוד הפעם סינוס בטא קוסינוס 60. כל זה כפול 2. טוב, זה מחשבון. סינוס 60. 2 כפול סינוס 60, אני פותח סוגריים כבר. 2 כפול סינוס 60. זה... טוב, אני לא יודע אם להשתמש אתכם בזה, או... טוב. 2 כפול סינוס 60 זה שורש 3, או במחשבון 1 נקודה... נעשה, יאללה, 1 נקודה 7. 3, 2,
קוסינוס בטא. 2 כפול קוסינוס 60, קוסינוס 60 זה חצי, 2 כפול קוסינוס 60 זה 1 כפול סינוס בטא. 2 כפול קוסינוס 60 כפול סינוס בטא זה סינוס בטא. משני האגפים יש לנו סינוס בטא. אפשר להחסיר, נשאר לנו ש1.732 קוסינוס בטא שווה 0. זה אומר שקוסינוס בטא שווה 0, ואם ניקח מחשבון נעשה שיפט קוסינוס 0, נקבל שבטא שווה 90 מעלות. בטא שווה 90. טוב, זה אומר שהמשולש הזה ישר זווית ועוד כל מיני משחקים. לפני שנעבור לסעיף ג', זה מה שביקשו, ביקשו את בטא. לפני שנעבור לסעיף ג', בואו נסדר קצת את המשולש. זה כבר לא. זה 90 מעלות, בטא. זה היה אלפא 30, וזה 30. אז זה 60, ולכן זה 30. תסתכלו, יש לנו פה בעצם משולש שווה שוקיים, זוויות בסיס שוות. יש לנו גם את משולש הזהב. זה משולש ישר זווית, שיש בו זווית בת 30 מעלות. הניצר מול ה-30 שווה לחצי מהיתר, אבל לא צריך את זה בטריגונומטריה. בואו נראה את ג' ג' נתון ש-CE שווה 2. זה, הקטע הזה, שווה 2, CE. CE שווה 2. הבא באמצעות M את BE. מי זה BE? זה הדבר הזה. הבא באמצעות M, M את BE. אז בואו נראה, רגע. אני מסתכל, זה המשולש BE, BEC, יש לי BE שם. יש לי פה 2, זה ממקד אותי במשולש הזה, כי אמרו לי שזה 2. ופה יש לי 30 מעלות, ואין לי את BC. אבל אני אומר, רגע, משולש ABC הוא משולש ישר זווית. זה M, וזה 30 מעלות. קוסינוס, נעשה זהות פשוטה במשולש זה, במשולש ישר זווית. קוסינוס 30 שווה למה? לניצב ליד, שזה M, חלקי BC. קוסינוס 30 ניצב ליד, M חלקי BC. אז BC שווה M חלקי קוסינוס 30. מה זה M? מה זה קוסינוס 30? זה שורש 3 חלקי 2. שורש 3 חלקי 2, זה אומר שזה עולה למעלה, לפי כלל האוזן, עוד פעם, זה M חלקי 1 חלקי שורש 3 חלקי 2, זה עולה לפה וזה עולה לפה. אז בסך הכל קיבלנו שני M חלקי שורש 3. אני רושם שני M חלקי שורש 3. ועכשיו, שיש לי במשולש הזה, ביטאתי שתי צלעות, והזווית שביניהם, ואני צריך למצוא את הצלע השלישית, לשם זה יש לנו את משפט הקוסינוסים. משפט הקוסינוסים אומר, BE שווה, BE בריבוע שווה לצלע הזו בריבוע, 2 בריבוע, ועוד BC בריבוע, BC זה זהו, מינוס 2 כפול 2 כפול 2m חלקי שורש 3 כפול קוסינוס הזווית שביניהם. בסדר? זה משפט הסינוסים, הקוסינוסים. עכשיו אנחנו נפתח את זה. ב-E בריבוע שווה 4 ועוד בריבוע 4m בריבוע חלקי שורש 3 גם עולה בריבוע, זה נשאר לי 3. מינוס 2 כפול 2 כפול 2
2, 2, 2. כן, זה בסדר. 2 כפול 2, 4 כפול 2, 8M, חלקי שורש 3. כמה זה קוסינוס 30? קוסינוס 30 זה שורש 3, חלקי 2. קוסינוס 30 זה שורש 3, חלקי 2. טוב, אז בואו נצמצם, שורש 3 ושורש 3. 2 מצטמצם מ-8, נשאר לנו 4. אז BE בריבוע שווה ל-4, בוא נעשה סדר, 4M בריבוע חלקי 3, מינוס 4M ועוד 4. ואם אני רוצה את BE, לא את BE בריבוע, אז אני אוציא שורש. נהיה לכל זה. זה הכל, זה ההסבר לשאלה הזו. ביי, להתראות.